הכולרות הפכו את המקום לבסיס חמאס יימח שמם, אז בואו נפוצץ מסגן בשיטת פלחן 7-18 רמת קושי לעשות קקוש בלי צבע על קרמי באמצע שכונת בקשי. אז פתחי את הפס עם מוקש 15-5 מטר תלרועים לבלו 10 סכין יפני וכפפות להתקף כדי לשמור נגן ציפורן ושמתי משקפי מגן. לקחתי אותי את התקשור בקצה, חיזקתי עם רבע לבלה נותן בקבצ'ית שדוחף לחרי את המסיים במערכת המשאיר שלך 15 סנטים. איזה פטנט עולמי חביר. את המוקשים למסגד לקחתי ועל ארגז הצנחתי או שבהיתי נתתי ואז הצמדתי או תליתי, תפחתי, חייכתי, צעקתי מי להשם אליי? להשם אגב הפרסתי ובקשר משקפיים שרשרתי איזה מוקש משגיע את הבניין יזעזע חיברתי הכל טוב טוב איזה יופי ים עלינו שם בלום ככה כפול מה שצריך כדי לחסל את הרעי וסירעו את התוצאה איזו פריסה איזו עדינות איזו רכות אוטוטו זה מגיע יאו פרסתי את נקודת היזימה ואת הפצצת הקדשנו למלא אנשים טובים וכמובן למה זה אשתי אהובה חיים שלי מתגעגע ספרנו לאחור 7421 הנה זה מגיע